4 כדורים. לא. סיימת אותי? בווידאו? תראה אותי גם פרק, אבל חדש. בואנה פרק, מישהו שאני רוצה לראות את זה בפייסבוק. כיוון לא שלא שם. בוא יש כל סרטונים מפעם. לא שמת את הסרטון של ולאדי פתר חת. זה חלבי למדי. באמת, ציפיתי לראות את זה. בוס למדרת. חלום. אתה מפחד. אל תגיד לי את זה לא, אתה מפחד. זה נסגר לי על העץ בגלל זה. ככה פה, זה בסדר? כן. לא נסגר לך שום אצבע. מיכאל, אתה לא הבעיה עם האצבעות הכי שמנות בעולם, נראה לי ששלי יותר רחבות משלך. תחזיר את הפעם לפניהם. קדימה מצב שכיבה. קדימה, קדימה. קדימה על העמוד. איך לי שלך? מי הבא אחריו פה? קדימה מצב שכיבה. מצא דהן. אתה רשע יש שאתה על. תכניס לגוף. תרים את הסזנה. תרים שרשיר. תרבה לקטים, זה מאחורה. זה מלחיץ פארק. זה לא סגור. תראה כבר, ביבי. שלומי, פה זה פתוח? מה? שם זה... לא, זה ככה נצור עכשיו. זיר, קדימה שקב. מה יש? מה יש? קדימה בצד, נו מה, פדם, נו מה יש לכם? זה דהן. לא. לא, הוא נתן מכה. מה אתה רוצה? פדם, אתה יודע איך עושים פדם? כן. מכה, דריכה, החזרה, נקירה. לא נקרת. לא דהן. לא נקרת. לא דהן, פדם. אתה בשוק. יש לך מעצור, נכון? מה אתה עושה כשיש לך מעצור? אתה לא יודע שיש לך גמר. מכה, דריכה, החזרה, נקירה. שזה ברור שיש גמר. תחזיר אותי לא, זה לא ברור שיש גמר. קדימה, אני רוצה לראות אותך מבצע פדם שהיד שלך תישבר לצידי. רגע, זה עכשיו לא... איזה חלוף. דפוק. מבצע פדם. לא אופייני, ביבי, לא אופייני. תחזיר. רגע, ככה אתה תמות, בטוח. המחבל יגיע עד אליך, ככה סכין בפנים. עשית את זה לבד? תנקור. פדם! קדימה, מהר! פדם! עשיתי. פדם! תעשה עם יד שמאל, תנקור עם יד שמאל. פדם! לא, לא הייתה מכה. פדם! פדם! טוב מאוד. קדימה, עכשיו תכניס לגוף. תבצע דהן עכשיו דהן. תוסיף תכניס לגוף. נקה.